הקדוש ברוך הוא מכריע ואומר למרדכי, אתה לא רצית ללבוש שום בגד, נכון? אתה רצית ללבוש שק ואפר, אני אכריח אותך ללבוש לבוש מלכות. מה שלא קיבלת מאסתר, תקבל מהמן. מה שלא קיבלת מאסתר, תקבל בציווי המלך. מה שלא הסכמת לשמוע מהמלכה, תשמע מהמלך. מכריחים אותו ללבוש את הבגדים הכי נחשבים במלכות. לומר לך, חביבי, אתה לא יכול להתמודד עם המלך בלבוש שק, מכיוון שיש הלכה שאומרת, אמר רבי יהודה, שלוש מצוות נצטוו ישראל בכניסתם לארץ. אחד, להמליך מלך. אחד, להילחם בעמלק. והשלישית, לבנות בית הבחירה. והסדר הזה הוא הסדר הנכון. קודם כל מלך, אחר כך להכריז זרעו של עמלק, אחר כך לבנות בית הבחירה. כדי לנצח את זרעו של עמלק, אתה צריך להשתמש בכוחה של מלכות. יש לזה סיבות, אם יהיה זמן לדבר בהן. אבל הדבר ברור, זה אתה צריך כוח מלוכה להילחם בעמלק. מגלגל הקדוש ברוך הוא ואומר, אני אלביש אותך בגדי מלכות על אפך ועל חמתך. אתה רוצה להילחם בעמלק? תלבש בגדי מלוכה. אני אלביש את אסתר בגדי מלוכה, אני אלביש אותך בגדי מלוכה. צא ילחם בעמלק. צא ילחם בעמלק. לכן מלחמת עמלק הראשונה שאנחנו מכירים, חוץ מהמלחמה שיש לנו של מרדכי, של יהושע שנלחם בעמלק, מתוקף ציוויו של משה שהוא והיא בישור ולמלך, יש את המלחמה השנייה, כן? בערד, אחרי שהארון מת, חושב מלך ערד, עמלקי, חכמנו אמרו, חושב שאין מלוכה בישראל, מרים מת, הארון מת, שניים מתוך שלושת הרועים נפלו, השלישי כבר אוטוטו, אז הוא אומר, הנה יש לי הזדמנות להילחם בישראל, כי אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. זאת המחשבה של עמלק, וגם פה. כשעם ישראל, כששאול מולך, הוא מתחיל להילחם בעמלקים, לפני ששמואל לא מולך להילחם בעמלק. הוא מתחיל להילחם בעמלק, אלא מה שהוא לא מסיים את המלאכה. אבל זה חובת מלוכה. לכן, כל התהליך הזה של לבוש מלכות, סוס מלכות, אנחנו בעינינו תמיד רואים את הסיפור הזה כלבוש שנועד להשפיל את המן. אבל זה לא נועד רק להשפיל את המן. לא נועד רק לכבד את מרדכי. זה נועד לתת לו כוח להפיל את עמלק. כדי להפיל את עמלק צריכים מלכות. צריכים מלוכה. מלוכה יכולה להכניע אותו. להעמיד להמלך, להכריז זרעו של עמלק ולבנות בית הבחירה.